הפעם הראשונה בתולדות שביל ישראל צועדת יחידה צבאית אחת בשביל לכל אורכו וגומעת אותו במשך יומיים. 1,000 קילומטרים שחוצים את ישראל מדן ועד אילת. במסע הזה תוכלו להכיר את הלב הפועם של מדינת ישראל. אני רוצה להודות על ההזדמנות הנפלאה להתחבר לנופיה, נחליה ורגביה של ארץ ישראל, ולפגוש את בני הנוער המדהימים מבתי הספר והמכינות השונות. באמצעות מסע זה למדנו כולנו שיעור שאין דבר העומד בפני הרצון. ללכת בשביל ישראל עם אלפי אנשים, עם לוחמים, עם בני משפחות שכולות, עם בני נוער, ללכת בתוך כל האתרים האלה של קק"ל, בתוך כל הנופים היפים של המדינה הזאת, זה כיף לא נורמלי, ואני חושב שזה הגשמה של חלום מבחינתנו. בלי קק"ל היינו יכולים ללכת 10 חיילים על השביל. איתם אנחנו עושים את זה עם באלפים. מאוד חשוב לי להיות חלק מהחוויה שבה משתתפים חיילים ותלמידים מכל הארץ, לטייל בארץ ובמיוחד עם צה"ל, זה משהו מיוחד. באנו לצאת עם חיילי הנחל כדי לראות מה זה צבא, מה זה, איך הם מגנים על המדינה שלנו, גם להכיר אותם יותר וגם בכלל כדי להיות חלק מאיזה מסע בכל הארץ. מאחורי כל שביל, מאחורי כל אבן, מסתתר סיפור יהודי, ציוני, ערכי, שחשוב מאוד ללוחמים לחבר אותם לעבר שלהם ולהיסטוריה שלהם, ובעיקר להבנה מהי ארץ ישראל ולמה שווה לשמור עליה ולהגן עליה.